המשנה אדיטור ב-DCS, והפעם תאריך ומזג אוויר. את התאריך ואת המזג אוויר נגדיר פה, נלחץ על זה. זה היום, זה החודש, אנחנו במפרץ הפרסי או ערבי, אז יוני זה קיץ. ינואר חורף, כן, שנה, אם נגדיר מתחת, שנה מתחת ל-1990 אז GPS לא יעבוד, שעה, 10 בבוקר, אפשר לעשות גם לילה, זה על השעון. עכשיו מזג אוויר, סטטיק, פשוט, טמפרטורה, נמוכה, טמפרטורה גבוהה, מה שאתם רוצים. גובה העננים, העובי של הענן, כמה הוא דחוס, אם נעשה ממש דחוס אז יהיה חשוך מתחת לענן. מעל 5 עם הדנסיטי אז אפשר להוסיף גשם, אם הטמפרטורה נמוכה מספיק אז אפשר גם שלג. לחץ בורומטרי, וזה החלק הזה, זה הרוחות, זה הגובה של הרוח, העוצמה והכיוון. גובה, עוצמה, הכיוון, זה רוח על פני הים עם הכיוון. מערבולות, מערבולות מגובה פני הים, זה הערפל, אם להפעיל הערפל, כמה רואים, הערבי שלו, גם חול, סופת חול, כמה רואים. הנה דוגמה איך נראה יום רגיל לסופת חול או ערפל, רואים רחוק, זה סופת חול, רואים כזה כתום כזה אדום, וזה ערפל, לא רואים כל כך טוב. יש לנו פה פריסטים שאפשר לבחור, נגיד קיץ וגשם, עושים לואוד, אז עושה לנו איזה פריסט מסוים נחמד. עכשיו בוא נעבור לדינמיק, דינמיק זה בעצם סייקלון, טורנדו, עם לחץ מסוים באמצע, נגיד לחץ נמוך, אז בחלק הצפוני של כדור הארץ עם כיוון השעון, לחץ גבוה נגד כיוון השעון, והדגלים האלה זה עוצמה, זה ה... בוא נגדיר את העוצמה, בוא נשים נגיד 0, היא עוצמה ממש חזקה, יכול לראות שהרוח פה ממש חזקה. פה אין כמעט רוח, פה רוח בינונית, אפילו יש ג'נרייט אם אנחנו רוצים שהסימולטור ייצור לנו.